שידור, אני אתחבר למתן בינתיים. תשמע, לפחות לפי המערכת, אנחנו נמצאים בשידור עכשיו, אבל מה המערכת יודעת? אין כמו מראה עיניים. כנף שאתה מתחיל לייבים ככה. ככה תמיד מתחילות ההקלטות. ככה תנו כל התקנות. נכון, רוב האנשים לא רואים את זה, אבל מי שרואה את ההקלטות אחרי זה, אז הוא רואה את כל הבולשיטולוגיה שאני מתעסק בה בהתחלה. אבל מה שאנשים לא יודעים, שאני עושה את זה כדי שאתה יודע, קצת יעבור זמן, אני רואה אותנו, יש לנו כבר שני צופים. בדיוק מהסיבה הזאת, כי יש לנו רק שני צופים, ומן הסתם, אנשים התחילו להצטרף בדקות הקרובות, מן הסתם לייב של אלי ונטורה, קשה מאוד לפספס. אגב, שתדע לך שאני הייתי מאוד מאוד קרוב לפספס אותו היום, תשאל אפילו את חני. אמרתי, אפילו מה הייתי קרוב היום, אבל בסוף אמרתי, אני לא יכול לוותר על לייב כזה טוב. במיוחד שאנחנו חוזרים מתקופה של פגרה יחסית ארוכה. פגרה יחסית ארוכה, וואו. אנחנו היינו, מה זה, איזה חודש לא היינו באוויר, זה מרגיש לי שעבר המון המון זמן, הייתי גם בחול באמצע, זה חול ראשון מזה שנת קורונה, שזה בכלל היה הישג חסר תקדים מבחינתי, שאל אותי מה ההישג הכי גדול שלי של 2021, זה... הייתי בנתב"ג והצלחתי לחזור, לנסוע ולחזור. בכל מקרה, אני רואה שאנשים מתחילים להצטרף אלינו לאט לאט, חנית כותבת שאנחנו נשמעים ונראים מצוין, תודה רבה חנית, לא יצריכה. וובה אבן גם פה, וובה מה שלומך, כיף שהצטרפת. זה וובה זה. כותב עוד מישהו שאני לא יודע לקרוא לצערי ערבית, אבל כותב שרואים ושומעים אותנו מצוין, אבל לא רואים שיתוף מסך, אנחנו נגיע לשיתוף מסך אחרי זה. כי עוד אין בדיוק, וזהו, אני חושב שאנחנו כבר מתחילים באיזושהי כמות מאוד מאוד נחמדה של צופים, ואני חושב שזה זמן טוב, לפני הכל, לבוא ולהגיד, אלי ונטורה, ברוך הבא לאמזון נונסטופ, בוא נדבר על דברים שקרו ב-30 יום האחרונים, אלי ונטורה מצטרף באופן רשמי לפאנל של האדמינים בקבוצת אמזון נונסטופ, כן, נותן שירות בתחום מסוים, שסביב התחום הזה אנחנו גם נדבר היום, נכון אלי? מאוד מרגש, מאוד מרגש, שמח להיות חלק מקבוצה. אותי זה באמת רגש, אני שמעתי נימה של ציניות עכשיו במה שאמרת, אני באמת... לא. אני מחשיב את עצמי כפאנליסט כבר כמה חודשים טובים, אתה יודע שאתם הקבוצה אהובה עליי בפייסבוק, אוהב את הנפשות הפועלות, אוהב את הפעילות שלכם, כך שמבחינתי תמיד הייתי שם. אוקיי, מצוין. אז טוב, אז בירכנו, אמרנו, חיכינו, אז בוא אני אשאל אותך חוץ מזה, מה שלומך אלי? כל מעולה. איך עוברים עליך הימים האחרונים? עוד 3 ימים אנחנו מתחילים את היורו, עוזרים קצת לריגוש שלא היה לנו 3 שנים. בבירות, זה על האש, זה קצת בשר, זה טענו. השנה העונה נגמרה מאוחר, ואנחנו לא צריכים לחכות הרבה בין הסיום של העונה לתחילת העונה החדשה, לתחילת משהו ששייך לכדורגל חדש, ולי העונה נסתיימה בצורה מאוד מתוקה, אז בכלל היה לי כיף, עוד משהו שקרה בחודש האחרון. אתה רוצה שאני אספר לך איך העונה שלי הסתיימה, בתור רועד הפועל פתח תקווה? אוי, אוי, ליגה א', ליגה א'. הגענו לשפל, אבל היי, זאת הזדמנות, אני לא יודע אם הצופה שי ונצי היה פה, אם אנחנו קוראים את הזאת, הבן של שי ונצי הוא משחק בעמדת המגן עם הפועל פתח תקווה בנערים, והשבוע הם זכו בילדים ג', הם זכו בגביע המדינה, וממש התרגשתי בשבילו, אז הצופה שי ונצי, אנחנו מברכים אותך, וכל הכבוד שככה הצלחת להציל משהו מכבודה של הפועל פתח תקווה, כי באמת לא נשאר שם הרבה, אבל הייתי שמח... אני אוסיף ויאמר שהוא החזיר לי את החיוך, שראיתי את הפוסט שלו עם הפועל פתח תקווה עם הגביע, אמרתי, יש תקווה, שהבן של שי ונציה יגיע לבוגרים, יש מצב שנעלה לליגה ארצית. כן, תומר ונציה, אנחנו בונים עליך, יאללה, תחזיר את, איך אומרים, תחזיר עטרה ליושנה. טוב, ערב טוב לכל החברים, אני רואה שהרבה חברים נהדרים ונפלאים מצטרפים אלינו עכשיו כבר, אני רואה הרבה ערב טובים, אני לא אעבור אחד אחד כי אתם באמת, תודה לכם, כותבים פה בכמות יפה. אתם מוזמנים לשתף את הלייב הזה שאנחנו מתחילים ממש בעוד שנייה, תכף אלי יסביר על מה אנחנו הולכים לדבר. אני, בזמן שאלי יתחיל לדבר, אשתף אותו בעוד קבוצה שאני נמצא בה וגם בפרופיל האישי שלי כדי שעוד אנשים יוכלו לנות מהתוכן הזה. ויאללה, יוצאים לדרך, ואם תעשו את זה גם אתם, זה יעזור
יעזור לנו מאוד גם לקבל חשיפה יותר גדולה לקבוצה. זה המינימום הקטן שאנחנו תמיד ככה מבקשים ממכם, וגם כדי שאנשים יוכלו ליהנות מהתוכן הזה, ואולי הוא יימצא באוזניהם ובעיניהם מועיל. יאללה, אלי, אנחנו בכמות מאוד יפה, בוא תגיד לנו, תכף נעלה את המצגת, אבל על מה להזזל אנחנו הולכים לדבר היום, איך מגדילים את העסק לפחות ב-100%? טוב, אנחנו נדבר על תהליך שאני עובר בעצמי, בגדול, בשנה האחרונה, אחרי הלא מעט תובנות שאותם נשפוך לכם במצגת, ואנחנו נמצאים בנקודת זמן קריטית יותר, גם על זה כמובן אנחנו נדבר, בכל העולם של אמזון, של אקוויזישן, מיזוגים, רכישות, רכישת חברות, אקזיטים וכל הנושא הזה. ולמעשה, חברים יקרים, אתם יושבים על נדלן, נדלן לכל דבר ועניין. זו דירה, יש לכם דירה. יושבים בה כל כך הרבה עכשיו, נכסים דיגיטליים, כולם מדברים על נכסים דיגיטליים. אנחנו גם יושבים על נכס? זה מילה כזאת, כן, זה נכס דיגיטלי, אבל זה נכס דיגיטלי טיפה שונה, עולם הפרייבט לייבל באמזון. כי עולם הנכסים הדיגיטליים שהיה מקובל לפני 10, 15 שנה, 5 שנים אפילו, זה יש לי אתר, הוא מקודם טוב בגוגל, יש לי חשבון eBay, עושה דרופשיפינג, זה נכסים דיגיטליים שהם, אני אקרא להם, עם סיכון גבוה יחסית, כי הכל יכול לקרות שם. ויגאל נחנק לנו שם, אני מתחיל לדאוג, שמישהו ישלח לו ייחוד הצלה. בסדר, שמתי על מיוט, אתה יכול להמשיך. זאת אומרת, הנכסים הדיגיטליים של עולמות הפרייבט לייבל באמזון הם שונים. הם שונים בהתייחסות שלהם, הם שונים באיך שמשקיעים מסתכלים עליהם, לא מעט משקיעים קטנים, בינוניים וענקיים בתחום הזה מסתכלים על הפרייבט לייבל, והסיבה היא מאוד פשוטה, שברגע שאתם עשיתם מוצר לא מבודל ככל שיהיה, לקחתם כוס ואמרתם זאת הכוס שלי ואני אקרא לה איגל רז, והמוצר, הכוס הזאת היא נמכרת באמזון, יש לה ערך. שימדורה. מדהים, מדהים. אז יש לזה ערך, והערך הזה שווה כסף. כמה כסף? גם על זה נדבר במהלך הלייב. ואתה יודע מה, אני פוגש במהלך השבוע, אני עושה לא מעט ייעוצים פרטיים. ולסלרים קיימים, לא לסלרים חדשים, כאלה שמוכרים כבר איקס כסף. והמון אנשים לא מבינים ולא מעריכים נכון את הכסף, את הערך שיש להם ביד, את הנכס האמיתי. אנשים יושבים על ליטרלי דירות בירוחם, בראשון לציון, וכאלה יושבים גם דירות בלב תל אביב, ולא מבינים שאשכרה יש להם ביד דירה באבן גבירול. שכל מה שצריך לעשות לה זה לשפץ אותה קצת, לצבוע את הקירות, לעשות לה ריאות ולהעיף אותה קיבינימה. איזה הקדמה עשית פה אלי? לקחת אותנו לדירות בתל אביב, לנכסים שמתפתחים, ואנחנו לא מודעים לזה בכלל. גירית פה בהחלט הרבה אנשים, אני חושב שזה זמן טוב ומצוין שנעלה את המצגת. אז כמובן שכבר צופים שלנו מכירים, אם יש שאלות, אתם מוזמנים לשאול שאלות בצ'אט של הלייב, ואנחנו נפנה מדי כמה דקות עם השאלות מאוד רלוונטיות, את השאלות למנחה שלנו, וכמובן שגם בסוף השארת הזמן לאלף שאלות, ובית להפתעה, נכון? יש גימל? לא, גם גימל, אבל אני רק אגיד שאני לא רואה תוך כדי את השאלות והכל, אז תרגיש חופשי לתקוף אותי. אני אציג לך, אני אציג לך. מעולה. יאללה, אז אנחנו באוויר התחלנו. פגז. טוב, אז אני אתחיל קצת באנקדוטה קלה, אני מצטער על האיכות של הדבר הזה, כי הוספתי אותו ממש בשעה האחרונה, כך שלא... אני אוהב להשקיע בחלק הזה קצת. אז זה מייק פאוול, מי שלא מכיר אותו, הוא בחור, הוא קופץ לרוחק אמריקאי, שבשנת 1991 שבר את שיא העולם לקפיצה לרוחק, ואף אחד לא הצליח לשבור את השיא הזה ב-30 שנה האחרונות. אולי באולימפיאדה הקרובה מישהו הוא יצליח לעשות את זה, אבל 30 שנה שיא העולם נשמר. מה שיפה בדבר הזה, זה שמייק פאוול הוא בגובה 1.88 מטר, והשיא שלו זה 8.95. כלומר, הוא קפץ בערך פי 4.5, כמעט פי 5 מהגובה שלו. זאת הקפיצה הרחוקה ביותר שבן אדם אנושי עשה אי פעם. פי 4.5, כמעט פי 5. לעומתו,
זה פרוש. ופרוש יכול לקפוץ פי 160 מהגובה שלו. פי 160. בתכלס פרוש יכול לקפץ כיום לגובה של בין חצי מטר למטר. כי הוא מילימטרים בודדים, והוא יכול ממש לקפץ למטר. במידה ומייק היה פרוש, הוא היה יכול לקפוץ 160, אז מייק היה יכול לקפוץ מעל מגדל אייפל. סתם לצורך ההמחשה, שנבין מה אנחנו עושים פה. אבל, מה קורה שמגבילים פרוש? מה קורה שמכניסים פרוש לצנצנת ואומרים לו, אתה יכול לקפוץ לדבר הזה? לא יודע אם מישהו מכם מכיר את הניסוי הזה, אבל שימו לב. מכניסים את הפרוש, את הפרושים וסוגרים את הצנצנת ומשאירים את זה שם ליומיים שלושה. אחרי יומיים שלושה, הפרושים לא קופצים מעבר לזה. אוקיי. יפה. הפרושים יקפצו לגובה שהם הגיעו לקראת הזכוכית. יותר מזה, גם התינוקות של הפרושים, אותם פרושים האלה, ידעו שהם יכולים לקפוץ רק לחלק הזה, והם לא יכולים להגיע למקום שאליו הם יכולים להגיע. מה זה מלמד אותנו? מה המסקנה מהדבר הזה? אנחנו הרבה פעמים נמצאים באמזון במצב שאנחנו חושבים שהגענו לקראת הזכוכית שלנו. מאלף ואחת סיבות שאני אדבר עליהן במהלך המצגת. אבל תקראת הזכוכית היא פה. הגענו, לשם אנחנו יכולים להגיע. בפועל, ברגע שאנחנו חוקרים את השוק ומבינים לאן השוק הזה יכול להגיע, אנחנו מבינים שאנחנו יכולים לפרוץ את זה. אז המסקנה העיקרית והראשונה היא, תהיו פרושים. כלומר, אם אתם רוצים לגדול, אין שום סיבה בעולם שלא תצליחו לגדול הרבה מעבר למה שאתם עושים היום. כמובן, יש תקרה, לכל נישה יש תקרה, שגם אותה אפשר לפרוץ, לרוחב, לעומק, אבל התקרה היא בדרך כלל, רוב הסלרים הישראלים, הנורמטיביים, לא מגיעים לתקרה הזאת, הם לא מגיעים לתקרה שהסינים מגיעים אליה, שהאמריקאים מגיעים אליה. יש מקום שבו אנחנו עוצרים ואומרים, רגע, לכאן אנחנו יכולים להגיע. ואם המתחרים שלכם בוחרים פי 2, 3, פי 4, פי 10 יותר מכן, סביר להניח שגם אתם יכולים לעשות את זה. כל מה שצריך לעשות זה לגייס את הכלים הנכונים, לחשוב בגדול, או כמו שאני אוהב לקרוא לזה, לחשוב כמו סינים. כי סינים חושבים אחרת לגמרי ואפשר ללמוד מהם המון המון המון. איך אנחנו עושים את הדברים האלה? זה בעצם ארבעה צעדים פשוטים. הצעד הראשון זה לעשות מחקר שוק. כלומר, לחקור את השוק הזה ולהבין לאן אנחנו באמת יכולים להגיע. אחרי שחקרנו את השוק והבנו איך אנחנו יכולים להתפתח, אנחנו צריכים לבנות תוכנית עסקית מסודרת וברורה עם יעדים ברורים לשנה קדימה, ויש שאומרים אפילו לשלוש שנים קדימה, שתסביר לנו איך אנחנו מצליחים לגדול בהתאם למחקר השוק שעשינו, ואל תדאגו, אני אעמיק על זה טיפה יותר על מחקר השוק ואיך עושים אותו ומה עושים. בשלב השלישי, אנחנו מגייסים את הכסף. אני עוד מעט אסביר גם למה זה חשוב לגייס את הכסף ולמה אין שום חברה בעולם שמוכרת במחזורי מחירות גדולים שלא עושה גיוס כספים, וגם את זה אני אדבר על זה, איך עושים את זה, ואנחנו צריכים לגייס את הכסף לא יותר ממה שאנחנו הולכים ולא פחות, אלא אך ורק לפי המטרות והיעדים שלנו, כדי גם לא לממן יותר מדי וגם לא לשלם יותר מדי. והשלב האחרון והוא הכי חשוב זה להוציא את התוכנית הזאת לפועל בלי חששות. ורשמתי פה בלי חששות כי אני נפלתי שם. זאת אומרת, אני עשיתי את כל שלושת השלבים כמו שצריך, ובניתי תוכנית עסקית, וגייסתי אחלה כסף, והבאתי סחורה, ושהוצאתי אותה לפועל, אז לא באמת האמנתי שאני יכול להגיע למקומות שאני שמתי בתוכנית, למרות שכל המחקר שוק אמר שאני יכול לעשות את זה, ובחודש, חודשיים, שלושה חודשים הראשונים של התוכנית, די ניצרתי. אבל רק אחרי שהשתחרר לי משהו איפשהו פה, במנטליות, השתחרר לי איזה בורג, שאמרתי, רגע, בניתי תוכנית, גייסתי כסף, אין שום סיבה בעולם שאני לא אגיע לאלף, בית, גימל, דלת, הוצאתי את זה לפועל בדיוק לפי התוכנית, והגעתי לא למטרות, אלא אפילו מעבר למטרות שיצבתי לעצמי. כלומר, בין אם אתם רוצים לקפוץ ממחזור של 50 אלף דולר בשנה, ל-100 אלף דולר בשנה, או מחצי מיליון דולר לשנה למיליון דולר,
הגישה בסופו של דבר, אותה גישה, סט הפעולות, ארבעת הפעולות האלה, הן אותן פעולות בדיוק. עולם פרייבט לייבל עולה, עובר טרנספורמציה עצומה בשנה וחצי האחרונות, והוא דורש מאיתנו כלים אחרים. הוא דורש מאיתנו להתייחס אחרת לפרייבט לייבל. זה כבר לא העולם שבו אנחנו יכולים לשבת רגל על רגל על חוף הים עם הפירול שפריץ, ולהגיד, הנה, אני עובד על החוף עם הלפטופ שלי, ואני מרוויח אחלה כסף, ויופי, וכיף לי ותענו. זה עולם שבו אני צריך ואני נדרש לעשות פעולות אחרות, ללמוד דברים אחרים, לנהל P&L, לנהל אשכרה מערכת עסקית, כמו בחברות הגדולות ביותר במשק, ורק כך אפשר לבצע את הצמיחה. כי המתחרים שלכם, שנכנס בשנה וחצי האחרונות שאנחנו נדבר עליו עוד מעט, זה מתחרים שעושים את זה בסקיילים הגדולים ביותר. והמגמה הזאת לא הולכת לייצר, כמו שתראו עוד מעט. שוק האקוויזישן, שוק המיזוגים והרכישות, מי מכם שמכיר ושמע על התחום הזה, וגם מי שלא, אני מניח שבעננה הזאת מסביב אתם מרגישים ושומעים על, אופ, הנה אחד שעשה אקזיט, הנה עוד אחד עשה אקזיט, שמעתי שאת החברה הזאת מישהו קנה, ויש גם לא מעט סלרים שפנו אליי ומתייעצים איתי, על הצעות שהם קיבלו. זאת אומרת, סלרים כבר מתחילים לקבל הצעות יזומות. אם לפני 3-4 שנים, אתם יכולים לשאול את יעל קבילי ומיכל אורון מפורצ'ונט, על עולמות האקוויזישן, אז לפני 3-4 שנים, איזה 3? לפני שנתיים. לפני שנתיים, סלרים היו באים אליהם, מיכל ויעל, ועושים אססמנט, עושים הערכה לחשבון שלהם, ומיכל ויעל היו מוכרות את החשבון, מגיעות למשקיעים. היום הפעולה כבר היא הפוכה. כל סלר שמוכר ב-300, 400, 500 אלף דולר, כבר מתחיל לקבל מיילים מאותם חברות שרוצות לקנות אותו, עוד לפני שהוא בכלל חושב על הרכישה. לכן, אנחנו צריכים להתחיל לחשוב על הקפיצה כבר עכשיו, כי השוק הזה הוא ממש בוער, ואני עוד מעט אסביר למה. בכל חודש למעשה קמה חברה חדשה בתחום. יש את החברות, אני לא יודע אם אתם מכירים אותן, אבל Elevate Brands ובינטגו ופרץ' וסטרסיו, רייזר גרופ, סלריקס, יש המון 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 חברות, שהן למעשה קרנות השקעות לכל דבר ועניין, שרוכשות פעילויות של אמזון פרייבט לייבל. זה המיקוד שלהם, זה מה שהן עושות ביום יום שלהם. הן קמות בבוקר ואומרות, איך אני עכשיו מאתר כמה שיותר חברות. סטרסיו, הגדולה מביניהם, זו חברה אמריקאית, שיש לה כרגע יותר מ-800 עובדים. הם גייסו יותר מ-800 עובדים, שחלקם עשויים, עוסקים באיתור חנויות לבחירה, חלקם עוסקים בתפעול של החנויות האלה, פרסום בפייסבוק, VA, PPC, הכל. הם עושים את זה בצורה המקצועית ביותר שיש, הם גייסו כבר מעל מיליארד דולר, השווי שלהם זה כבר קרוב ל-2 מיליארד דולר, ובדרך כנראה בעוד חצי שנה, שנה להנפקה, בשווי פסיכי לגמרי, הם עשו זינוק מטאורי בשנה וחצי, שנתיים האחרונות. פרץ' אותו דבר, מיד אחרים, Elevate Brands וכן הלאה, Seller X באירופה, השוק הזה מתפוצץ, יש יותר ויותר קרנות השקעות כסף שמסתובב ומחפש לרכוש חנויות אמזון, פרייבט לייבל, קטנות, בינוניות וגדולות. מה שעושה התחרות הזאת זה שמלחמת הבידים בין החברות האלה מניבה העלאת מכפילים. עוד מעט אנחנו נדבר על מה זה מכפיל, אבל אם תזכרו רגע את המספר שאני מדבר עכשיו, אבל אם לפני שנתיים המכפיל המקובל היה 1.5, 2, 2.5, או בלחץ 3, היום אנחנו מדברים על המכפילים של 4 ו-5, ואני מאמין שככל שיעבור זמן, המכפילים האלה יעלו. מכפילים זה בעצם השווי האמיתי של החברה. ונקודה מאוד קריטית שחשוב לדבר עליה, זה שהעתיד לא ידוע. בואו, אנחנו נמצאים כרגע בשוק שהוא מתפוצץ, המספרים כבר נהיו לא נורמליים. רק היום קראתי בעיתון שטרמינל איקס של פוקס הולכת להנפקה בבורסה, והם הולכים להנפיק אותה לפי שווי של 1.2 מיליארד שקל, כאשר החברה הזאת למעשה עושה מחזור מכירות של 250 מיליון, ומרוויחה 2 מיליון. זאת אומרת, הרווחיות שלה היא מינורית, מינורית קטנה, ומדובר על מכפיל פסיכי לגמרי. והמומחים בתחום הזה, בתחום ההשקעות והבורסה, אומרים שככל הנראה, אלו יהיו המכפילים שלהם, ובאמת הם יצליחו להנפיק במעל מיליארד שקל. למה? כי שוק האי-קומרס עשה זינוק מטאורי ב-2020 בחסות הקורונה,
וימשיך לעשות את הזינוק המטאורי הזה, והמון המון כסף שמסתובב, מבינים, הקרנות האלה מתחילות להבין שהכסף נמצא שם, ושם צריך לעשות את זה. אבל האם זה ימשיך עוד שנתיים? 5 שנים, הרי בסוף המגמה הזאת תיעצר. בסוף כבר יפסיקו לקנות חשבונות. בסוף, אתם יודעים, אמזון, אתם מכירים אותם, זו מערכת לא ידועה, יכול להיות שבעוד שנה היא תגיד, אסור להעביר בעלות על חשבון. ככה הם החליטו שאסור להעביר בעלות בחשבון ותתפוצצו. כלומר, העתיד הוא באמת לא ידוע. ולכן, התחלתי את זה אולי באחד הטיזרים שחנית פרסמה על הלייב הזה. אני אמשיך את זה עכשיו. כל עסק כרגע שעושה רווחיות, מינורית ככל שתהיה, גם אם הרווחתם, מרוויחים בשנה, כל השנה האחרונה, 12 חודשים האחרונים, הרווחתם $1,000, $1,000, בואו, הרווחתם $100 בחודש בערך, בממוצע, יש לכם נכס ששווה, הרווחיות הזאת שווה, ואתם צריכים לחשוב איך להפוך את $1,000 האלה, $10,000, או $100,000, או $200,000, לבצע את הגדילה עכשיו. אז איך אנחנו בעצם מודדים את השווי האמיתי של העסק שלנו, של העסק האמזוני? המושג הראשון שאתם צריכים להכיר אותו זה LTM, Last 12 Months. אנחנו מסתכלים על מחזור המחירות, אנחנו, העולם הזה של הרכישות והמיזוגים, מסתכל על 12 חודשים אחרונים. לא משנה מתי, אתם רוצים לעשות שווי היום, בדצמבר, בינואר, בפברואר, 12 חודשים האחרונים, זה מה שקובע. כלומר, אתם צריכים להסתכל על מחזור המחירות שלכם ב-12 החודשים האחרונים, ממאי 2020 עד מאי 2021. הדבר השני זה האבידה. אבידה זה מונח שבעצם משקף לנו את הנט פרופיט, את הרווח הנקי שלנו נטו. מה זה אומר נטו? מחזור מחירות, פחות העמלות של אמזון, פחות עמלות אחסנה ושילוח, פחות cost of goods ושילוח, כלומר עלות הסחורה והשילוח של אמזון, פחות פרסום באמזון, פחות כל מיני עלויות נלוות שהיו במהלך הדרך, אם זה לוגיסטיקה בארצות הברית, אם זה כל מיני דברים בין לבין, זה הנט פרופיט שלכם. והשלב האחרון זה המכפיל, עליו דיברנו, שאנחנו מדברים על מכפיל של 2, 3. את המכפיל לוקחים לפי המחזור השנתי והרווח השנתי. כלומר, במידה ואנחנו הרווחנו, בוא נעשה דוגמה, יש לי דוגמה. נניח המחזור המחירות שלכם הוא $300,000, שזה נחמד, לא רע, לא רע בכלל אפילו. ואתם בעצם מרוויחים ברווחיות שהיא נטו של 20%. אנחנו מדברים על $60,000 רווח נקי בשנה. זה המספרים. אם אנחנו מתייחסים למכפיל ממוצע שקיים היום בשוק, שהוא מכפיל 4, שהוא כבר צמח רק בשלושה חודשים האחרונים. כן, הוא היה 2.5-3. 2.5-3, אנחנו מדברים על 5-6, אבל אני מסתכל, בוא נגיד, על מכפיל 4. השווי של העסק הזה, שהוא עסק בו, קטן בינוני לכל הדעות, או $300,000, אפשר להגיד שזה כבר עסק בינוני ולא רע, השווי שלו זה $240,000. השווי שלו זה דירה בירוחם. היום אפשר למכור אותו ולקבל $240,000. בואו נסתכל על המספרים בצורה טיפה יותר גדולה, ונבין איפה נמצאת תקרת הזכוכית, כי בדרך כלל היא נמצאת פה, ואני אסביר גם למה. כשאנחנו מוכרים ב-$300,000, ואנחנו מתייחסים לעלות סחורה, שהיא בערך בממוצע, סלרים שאני מכיר אצלי והכל, זה 25%, כלומר רבע ממחיר המחירה, זה מחיר הקנייה שלנו, את הסחורה כולל משלוח, וכמובן גם מחיר הרצוי. אנחנו מדברים על שווי סחורה של $75,000, שהיא $243,000. כלומר, במידה והיום אתם מוכרים ב-$300,000, זה אומר שאתם מחזיקים מלאי, יש לכם כסף בסחורה של אמזון, בשווי $250,000. ברגע שאנחנו רוצים לעשות את הקפיצה ל500,000, ואנחנו מדברים על עדיין על אותם 25% cost of goods, אנחנו מדברים על סחורה שיושבת במחסנים של אמזון בשווי של $125,000. כלומר, בכל זמן נתון צריך להיות שיהיה לכם $400,000 במחסנים של אמזון, שזה כבר סכום טיפה יותר אינטנסיבי. בואו נדבר על $1,000,000. אנחנו רוצים להגיע לשבע ספרות ולמכור ב-$1,000,000. ושוב, אנחנו מדברים על 25% cost of goods. זה אומר שיש לנו סחורה בשווי $250,000 באמזון,
812,000 שקל, והנה אני חוזר אותה נקודה, יש לנו שווי של דירה בירוחם, בצורה של סחורה, שיושבת במחסנים של אמזון. עכשיו זה מטורף, תחשבו על זה. יש הרבה אנשי עסקים שאני אפנה אליהם המספרים האלה, ואני אגיד להם, בואו, שימו 800,000 שקל במחסנים של אמזון, כסחורה שתימחר לאט לאט, תמכור במיליון, אבל שימו אותה שם. אני יכול להגיד לכם ש95% מכל משקיע שתפנו אליו, יגיד לכם תודה, מעדיף לקחת את ה-800,000 שקל האלה, לאלף אופציות אחרות, לאופציות של נדלן, לאופציה של שוק ההון, קרנות מניות, לא משנה מה. הכל, חוץ מלשים אותה על סחורה, כי סחורה זה משהו שהוא קצת מפחיד. אבל אנחנו משוגעים, הסלרים באמזון, אנחנו חושבים אחרת, אנחנו חושבים גדול יותר, ואנחנו מבינים שיש לנו משהו טוב בעיה. עכשיו בוא נחשוב רגע בגדול יותר. עכשיו בוא נקפוץ רגע קפיצה. קסטרו, לצורך הדוגמה, אוקיי? יש לה בחנויות סחורה. אותו דבר כמו שאנחנו מוכרים באמזון עם את הסחורה שלנו, גם לקסטרו יש סחורה. ויש לה ברוך השם המון המון סניפים במחסני, ברחבי הארץ. אותו דבר, מחסני חשמל. בסחורה אפילו הרבה יותר יקרה. יש מקרים, יש מכונות כביסה, יש מדיחים. יש פה סחורה בשווי של כמה מאות מיליוני שקלים. מי חשבתם שמממן את הסחורה? האם הבעלים של אלקטרה, דני זלקין, יושב ואומר, אוקיי, כמה אתם צריכים עכשיו לממן את כל הסחורה? 750 מיליון, אין שום בעיה, 750 מיליון, קחו, מזומן, תקנו סחורה, שימו את זה במדפים. זה לא קורה, לא בחנויות הכי קטנות, ולא ברשתות הבינוניות, ובטח לא ברשתות חשמל הכי גדולות בארץ, כמו מחסני חשמל, שקם אלקטריק וכן הלאה. מי שמממן את הסחורה הזאת, זה הבנקים, המימון מגיע משם. עסק חייב להתבטא, עסק כימונאי, בכל גודל שהוא, חייב להתבסס על מימון. מימון שצריך לדעת להבין אותו, צריך לדעת איך להכניס אותו לתחשיב, את העלויות מימון, את הריביות והכל, אבל כדי לגדול, הוא חייב להתבסס על מימון. ראינו את זה במספרים של הפרייבט לייבל הקטן שלנו, ועכשיו אני מראה לכם את זה גם במספרים של הכימונאים הגדולים ביותר במשק הישראלי. אם זה קסטרו, אם זה טרמינל X, משביר הצרכן, וכן הלאה וכן הלאה. הסחורה שמה, כל כולה ממומנת על ידי הבנקים. הבנקים, או קרנות השקעות, או חברות השקעות, אבל היא לא ממומנת על ידי החברה. אם היא הייתה ממומנת על ידי החברה, החברה לא הייתה מצליחה לשלם משכורות, בסופו של דבר. אז בואו נחזור לשלב הראשון. אחרי שהבנו את הדבר הזה בגדול, אנחנו נחזור רגע לשלב הראשון, איך אנחנו עושים מחקר שוק. קודם כל אנחנו צריכים להבין את השוק שלנו. ועכשיו אני לא מדבר על מחקר שוק שאתם עושים לפני שאתם מביאים מוצר לאמזון, אני כרגע מדבר על מחקר שוק שאתם עושים, שאתם רוצים לגדול. כלומר, המוצר שלכם כבר קיים, המוצר שלכם עובד, גם אגב, המוצר שלכם צריך כבר לייצר רווחיות, כדי שתתחילו לחשוב על הגדילה, שאף אחד לא יחשוב על גדילה לפני שהוא מייצב את המוצר הראשון שלו. קודם כל אתם צריכים לייצב מוצר אחד לפחות, להביא אותו למצב של רווחיות, הקטנה ביותר שאפשר, למצב של רווחיות, ואז אנחנו צריכים להתחיל לחשוב על הסקיילינג. אז דרך אחת לעשות מחקר שוק, זה איך אנחנו מעמיקים את הפעילות. כלומר, איך אנחנו מסתכלים על השוק שלנו, ואומרים, נניח, אנחנו עכשיו מוכרים קוטי שום, וקוטי שום שלנו מוכר 300-400 יחידות בחודש, אבל הממוצע בשוק שלנו זה 700-800-1,000-1,200. ככה השוק שלנו עובד. זה אומר שטכנית אנחנו יכולים, בעבודה נכונה, עבודה נכונה של הליסט, אולי במחיר הנכון יותר, אולי בעבודה אינטנסיבית יותר במערכת הפרסום, אבל אנחנו יכולים, אם נתאמץ באמת, להגיע למחירה של 800 או 1,000 יחידות בחודש. זה להעמיק את הפעילות, את המוצרים הקיימים ופשוט למכור יותר מהם. זה השלב הראשון שאני עשיתי אצלי בפעילות. הבאתי יותר סחורה, לא פחדתי, שוב, בהתחלה כמו שאמרתי לכם, קצת פחדתי חודש-חודשיים, אבל אחר כך התחלתי להתפרע ב-PPC, והבנתי שאני יכול למכור פי 2 ופי 3, מה שמכרתי לפני הגדילה. האופציה השנייה שאנחנו חוקרים אותה, זה להשיק בעצם מוצרים חדשים, ולהתפרס לרוחב, לקחת את הקוטה שום שלנו, הכסוף, להחליט שעכשיו אנחנו עושים קוטה שום שחור, ואחר כך קוטה שום ורוד, או לחילופין,
להגדיל מוצרים אחרים באותו תחום של המותג שלנו. אם זה קוטש שום, זה קשה לחשוב עליו, אבל יש מגוון סוגים של קוטשי שום, יש כל מיני מוצרים קטנים שעוזרים לנו לפרק את השום, יש לנו קוטש שום עם הרזת מתנה, אפשר לעשות המון המון דברים כדי להרחיב את המותג שלנו לשם. שזה בעצם ההרחבה, אני לא אגיד הפשוטה ביותר או הנכונה ביותר, אבל זה השקה עם הכי, זה בעצם הרחבה עם הכי פחות סיכון מכל מיני דברים אחרים. כי אנחנו יודעים שהקוטש שום שלנו נמכר, הווריאציה שלה יש לה כבר 300, 400, 500 סקירות, יש לנו המון כניסות לרוחב, אין שום בעיה לעשות וריאציה נוספת כדי להתחיל להביא עוד תנועה ולהתחיל למכור עוד מוצר כדי להגדיל את נפח המחירות. מחקר שלישי שאנחנו נעשה זה שווקים חדשים. נניח וראינו שאנחנו באמת שולטים בנישה שלנו, עכשיו בוא נראה איך אנחנו מרחיבים את הפעילות שלנו לשווקים בינלאומיים. בוא נמכור גם בקנדה, בוא נמכור במקסיקו, בוא נמכור באירופה, בגרמניה, באנגליה, אוסטרליה, יפן. לאמזון ברוך השם יש המון המון שווקים בינלאומיים, וכל חצי שנה בערך היא פותחת עוד שוק ועוד שוק, כך אפשר להרחיב את הפעילות. אז נכון, שאר השווקים מחוץ לאמזון לא נמכרים בטירוף ולא חזקים, כמו ארצות, כאילו מחוץ לארצות הברית, סליחה, לא חזקים יותר מהשוק האמריקאי, אבל בוא, אם אנחנו מוכרים 300 יחידות בארצות הברית של מוצר מסוים, יש סבירות גדולה שבקנדה אנחנו יכולים למכור 100 יחידות בחודש, ובגרמניה עוד 50 יחידות בחודש, ובאנגליה עוד 80 יחידות בחודש. ביחד זה מרחיב לנו את הפעילות ומגיע למצב שאנחנו מכפילים אותה פי 2, בלי לעשות יותר מדי, כי הליסט קיים, הסקירות קיימות, אנחנו צריכים להגדיל את הסחורה שלנו ולפזר אותה בשווקים שונים. אופציה נוספת זה לייצר בנדלים, מוצרים הקיימים, או תוספת למוצר, כדי להגדיל כמובן את ההצעת מחזור המחירות. בנדלים זה לקחת שני מוצרים שלנו ולמכור אותם ביחד, בהתחלה דרך בנדל וירטואלי של אמזון, ואם אנחנו רואים שזה עובד לא רע, אז פשוט לייצר אותה ביחד ולשלוח סחורה, או לחילופין לייצר עוד מוצר נוסף שמשלים את המוצר שלנו, כדי להגדיל את המחזור של אותו מוצר ספציפי, כדי לתת ערך מוסף, והנה יש לנו עוד מוצר שגילינו. והאופציה האחרונה, זה אופציה שאני, אגב, רק בחצי שנה האחרונה נחשפתי אליה, לא, נחשפתי אליה הרבה מזמן, אבל באמת התחלתי לעבוד איתה בצורה יותר אינטנסיבית, זה עבודה סיטונאית. כלומר, למכור את המוצר לשווקים, לסיטונאים שמוכרים אותו במקומות אחרים, בריטייל או אפילו בחנויות אונליין. יש לי היום סיטונאי שקונה ממני סחורה כל חודש, כמה קרטונים מהמוצר, ומוכר את זה בכל מיני אתרים שאיתו הוא עובד, אתרים אונליין, ויש לי פעילויות ריטייל שאני מוכר לחנויות בארצות הברית, כאלה שקונים ממני פה קרטון, שם קרטון. ולמה זה טוב לנו? משלוש סיבות. אחד, לא יודע, משתי סיבות. הראשונה זה אני מגדיל את חשיפת המותג, כי מי שמגיע לחנות בפעתי קליפורניה ורואה את המוצר שלי על המדף, בין אם קנה או בין אם לא קנה, הוא יודע שאני שם, ואז הוא יכול לראות אותי באמזון ולהגיד, ראיתי את המותג הזה והנה המותג הזה כבר יותר גדול. ומי שקונה את המותג, אז אני כמובן מגיע אליו במקום אחר. נכון שאני מרוויח טיפה פחות, אבל הנה הוא מכיר אותי, ועכשיו הוא יוכל להמליץ עליי לחברים. בנוסף, ברגע שאני עושה סיטונאות בצורה הרבה יותר אינטנסיבית, עכשיו גם התחלתי בעבודה טיפה יותר אינטנסיבית בסיטונאות, אחרי שכבר למדתי את השטח, אז אני כבר עושה הזמנות של 2,000 יחידות לסיטונאים מסוים שכבר קנה ממני פעם, פעמיים, אז עכשיו הוא קונה יותר, הוא משלם כמובן מראש על היחידות האלה, או לפחות את הדיפוזיט משלם, וכתוצאה מכך אני יכול להגדיל את המחירות שלי, את ההזמנות שלי מהספק, ואם אני מגדיל את ההזמנות מהספק, אני מקבל מחיר טוב יותר. השלב השני, לעשות תוכנית עסקית. עשינו את המחקר שוק, החלטנו וראינו איפה אנחנו רוצים להיות, ואיך אנחנו יכולים להעמיק את המחירות שלנו, כלומר איך אנחנו יכולים לבצע קפיצה מ$50,000 ל$100,000, או מ$200,000 ל$500,000, עכשיו אנחנו בונים את התוכנית הזאת בצורה גדולה. אז הראשון, וזה אולי הטיפ החשוב ביותר שאני יכול לתת לכם, כי שוב, זה משהו שאני נפלתי בו במשך לא מעט שנים, והשנה באמת החלטתי לעשות את זה בגדול מאוד, זה לחשוב בגדול. כאילו לבנות תוכנית עסקית, כאילו הרגע זכיתם ב$10,000,000 בלוטו ואין לכם מה לעשות איתם. לחשוב באמת בצורה הכי גדולה שיש, בצורה אמיתית. ובונים תוכנית עסקית, היא חייבת להיות כנה ואמיתית.
כלומר, במידה ואתם רואים שהשוק שלכם מוכר בממוצע 1,000, 1,200 יחידות בחודש, והמוצר הנמכר ביותר מוכר 3,000 יחידות בחודש, אתם לא יכולים להגיד שאתם רוצים למכור מהמוצר שלכם 10,000 יחידות בחודש. זה לא יקרה. מה שכן אתם יכולים להגיד, זה שאתם יכולים לייצר עוד מוצרים, שימכרו עוד 300, 400, 500, 800 מוצרים בחודש, ואני יכול להגדיל גם לקנדה ולמכור 100, 200 מוצרים בחודש, כלומר, להגדיל את הפעילות, אבל לבנות תוכנית עסקית מאוד מאוד כנה, בחשיבה של, הנה, אני יכול לעשות מה שאני רוצה, יש לי כסף בלתי מוגבל. לתכנן את הפעילות שלכם לרוחב, את כל השווקים יחד, על תוכנית עסקית אחת המסודרת, לבנות את כל הדברים יחד כדי שיהיה מרוכז. ובתוכנית הזאת לעשות תכנון מלאי. תכנון מלאי זה אולי אחד הדברים החשובים ביותר, על אחת כמה וכמה, במורכבות הלוגיסטית שאנחנו חווים אותה, ואני מניח שכל אחד מכם חווה אותה על בשרו כרגע, חשוב לעשות רכישות מלאי חכמות, כלומר, לייצר אפילו יותר סחורה, לייצר פחות פעמים בשנה את המשלוחים מהספק, כדי שיהיה לנו יותר סחורה במחסנים של אמזון או במחסנים חיצוניים בארצות הברית, ושלא נצטרך תמיד לרדוף אחרי הזנב של עצמנו, גם כדי לחתוך ולהוזיל עלויות ייצור, אבל גם כדי לא להיתקע בלי מלאי. והשלב האחרון, זה להוציא את זה לפועל. כלומר, לגייס כסף בצורה חכמה, בהתאם למטרות שעשינו, הצבנו מטרות, עכשיו אנחנו נגייס את הכסף, ומי שלא יצא לו לראות את הקורס החינמי שלי ביודימי, אז יש שם קורס שבעצם מלווה אתכם ומסביר איך לבנות תוכנית עסקית באמצעות טמפלט שנדעתי שם, וברגע שאתם בונים את הטמפלט, אתם יכולים לדעת למטה, בשורה התחתונה, כמה כסף אתם צריכים. כלומר, במידה ואתם רוצים למכור במיליון דולר השנה, אתם צריכים לגייס X כסף, לפי המחירים שלכם. אז אתם צריכים לדעת כמה כסף בדיוק אתם צריכים לגייס. אתם צריכים לייצר קצב השקעה שתואם את המטרות והיעדים. כלומר, לא לפחד לעשות דברים בגדול, אם בניתם תוכנית נכונה, אז כן לעשות את זה בהתאם לקצב. ועוד פעם, אני מדבר, הכל מה שנקרא נכתב בדם, כי אני בתחילת השנה אמרתי, טוב, בוא נעשה, בוא נעצר עוד מוצרים והכל, ואז שהגעתי לרגע האמת, ופתאום ראיתי את ההזמנת סחורה עם שני מוצרים החדשים שלי, אז אמרתי, טוב, בוא נעשה אולי מוצר אחד קודם כל, נראה את השוק, ואת המוצר הבא נעשה עוד 3 חודשים, ואז התעשתתי והבנתי שאם החלטתי לעשות שני מוצרים עכשיו בבית הנוכחי של המלאי, וגייסתי את הכסף לשני המוצרים האלה, אני צריך להאמין בעצמי, ובאמת לייצר את השני מוצרים האלה, כדי להגיע לסוף שנה עם הגדילה שבאמת רציתי. ואחרי כל זה, כמובן, זה מובן מאליו, אבל גם זה לא ממש ברור, להגדיל את נפח המחירות בצורה משמעותית, או כמו שאני אוהב לקרוא לזה, fake it until you make it. מי שלא יודע איך האלגוריתם של אמזון עובד, אלגוריתם האורגני של המחירות, זה מבוסס על מחירות, בעיקר. כלומר, אתם יכולים לעשות הרבה מניפולציות ו-PPC ומילות מפתח ולשים אותו בכותרת ובבולטים לעשות ככה, אבל בשורה התחתונה, מה שיגרום לכם להופיע בכמה שיותר מילות מפתח, בחמישייה או בעשירייה הראשונה של תוצאות החיפוש, זה נטו, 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 קצב מחירות. וכדי לייצר קצב מחירות, אתם בתור התחלה צריכים לעשות fake it until you make it. ומה זה אומר? בניתם תוכנית עבודה, הבנתם שאתם צריכים למכור 1,000 יחידות בחודש. אין שום סיבה בעולם שלא תמכרו 1,000 יחידות בחודש, למרות שעכשיו אתם מוכרים רק 300 יחידות בחודש. גייסתם את הכסף, ייצרתם את הסחורה, הסחורה הגיעה למחסנים של אמזון. עכשיו, אתם צריכים לייצר מצב שאתם מוכרים 1,000 יחידות בחודש. נכון? פשוט להגיד, מאוד קל לבצע. בתכלת, אנשים מסתבכים עם זה. איך אני מייצר 1,000 יחידות בחודש? אני מוכר 300. איך אני אגיע ל-1,000? אז הדבר הראשון לעשות זה להגדיל את ה-PPC, כי ברגע שאתם מגדילים את ה-PPC, בדרך כלל מגיעים ליותר אנשים, ואז מגיע יותר מחירות, אבל ברוב המקרים אנחנו לא נגיע לאותם 1,000 יחידות בקפיצה כל כך גדולה, לכן אנחנו צריכים, ממש כמו שעשינו השקה של מוצרים, לממן מחירות. בגישת ה-fake it until you make it, אני בעצם מממן את יתרת המחירות שאני צריך לפי התוכנית העסקית. כי אם אמרתי שאני רוצה למכור 1,000 יחידות בחודש, ואחרי הגדלת ה-PPC אני מגיע לקצב של 500 מחירות לחודש, אני משלם לאנשים
בריבית, כי בפרסום פייסבוק, מחלק קופונים, עושה מה שצריך כדי להגיע למצב שאני מוכר אלף יחידות. אז נכון, זה נשפה תרומתם, וזה גם יעלה לי לא מעט כסף, אבל ברגע שסיימתי את החודש, ועוד פעם, אני מדבר, דברים אלו נכתבו בדם, זה דברים שאני עשיתי בשמונה חודשים האחרונים, וייצרתי 1,000 מחירות למוצר שמחר 300 יחידות לפני זה, ובחודש לאחר מכן, הוא כבר מחר 1,100 יחידות, מבלי שמימנתי אפילו לא מוצר אחד. למה? כי הסברתי לאלגוריתם של אמזון, שהמוצר שלי מוכר 1,000 יחידות בחודש. אז עכשיו, בחודש העוקב, הוא כבר שם אותי בהמון המון המון מילות מפתח, בחמישייה והעשירייה הראשונה של תוצאות החיפוש האורגניות, ולכן קיבלתי הרבה יותר תנועה והרבה יותר מחירות. בחודש לאחר מכן, כבר הגעתי ליעד שלי 1,200 יחידות, כמעט מבלי לעשות מימון. בחודש אחר כך, הייתי צריך לגדול משמעותית 1,800 יחידות במוצר הזה, הגעתי רק לקצב של 1,400, ולכן המשכתי לממן. גם שם עשיתי הפייק אינט אטיל יו מייק איט, ומשם חוזר עוד ועוד. כלומר, אנחנו צריכים לייצר מצב תמידי, שבו אנחנו מוכרים כמו שאנחנו אמורים למכור. אם אנחנו יכולים לעשות את זה בצורה אורגנית ו-PPC מעולה, תפדלו, במידה ולא, אנחנו צריכים לממן את זה. לא לפחד לתת קופונים של 90%, לא לפחד לעשות ריבייט כי בצורה חכמה ובלי מניפולציות יותר מדי, לא לפחד לעשות פרסום בפייסבוק עם הנחה של 50%, הכל בצורה מבוקרת, כמובן שלא ייגמר לנו כל המלאי, בצורה מבוקרת ומוגבלת לפי כמות המוצרים שאנחנו צריכים, אבל לייצר כמה שיותר מחירות, כדי להסביר לאלגוריתם של אמזון, הנה, אנחנו מוכרים 1,000 יחידות בחודש, אתה לא יכול לעצור אותנו, עכשיו תן לנו את הבמה, למה שנקרא את ה-all of fame, של כל אלה שמוכרים 1,000 יחידות בחודש, כי בחודש הבא אני רוצה למכור את זה בצורה אורגנית. אז איפה אנחנו בעצם משיגים את הכסף הזה? שאמרנו שאנחנו צריכים לממן עכשיו כסף, כי אנחנו צריכים לממן את הפעילות, את המלאי הזה, לטובת הגדילה. אז יש לנו כמה אופציות. האופציה הראשון, האופציה הקונסרבטיבית ביותר, זה הבנקים. אנחנו למעשה הולכים לבנק שלנו, ואומרים לו שאנחנו צריכים הלוואה. הבעייתיות העיקרית בדבר הזה, שהבנקים הישראלים הם קצת פרימיטיביים, ולא באמת מבינים. את הדבר הזה, הם אומרים, טוב, אתם עושים יבוא. לא, אני לא עושה יבוא, אני מוכר, אני בסין, קונה ומוכר בארצות הברית, קשה להם להבין את הדבר הזה. אני זוכר שאני באתי לבנק לראשונה, ואמרתי לו, אני צריך 200,000 שקל, כדי להגדיל את הפעילות שלי לטובת הקריסמס, קריסמס הקודם. אז הם אמרו לי, רגע, איפה כסף? שואו מי דמי, כי הכסף הרי עובר בבנק בישראל. אני רק מוציא מזכורת, כל הכסף נשאר בבנק בחול, ומאוד קשה לבנקים בישראל להבין שהם לא רואים את הכסף, כלומר זה לא עסק ישראלי שמגלגל שם מיליונים, ואז אתה אומר לו אני צריך 200,000, אז בסדר, הכסף, הבנק שלי לא, כמעט לא ראה כסף, הוא ראה 15,000-20,000 שקל בחודש, הייתי זורק ככה טיפין כדי לחיות, אבל כל שאר הכסף תמיד היה נשאר בבנק אוף אמריקה, בפיוניר, בוואז. אופציה נוספת מהבנקים זה פשוט לפתוח עוד חשבונות בנקים כדי לקבל מהם עוד ועוד הלוואות, זה שיטה ידועה של נדלניסטים, והיא גם אפשרית בתחום שלנו. אופציה נוספת זה לקבל הלוואה כנגד קרן השתלמות קיימת, במידה יש לכם קרן השתלמות שהיא נזילה. הלוואה בתנאים הכי טובים שאפשר לקבל. הכי טובים, בדיוק. הלוואה הכי טובה שיש עם ריביות מאוד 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 נמוכות, היא כמובן מוגבלת בכמות הכסף שיש לך בקרן השתלמות, אבל זאת הלוואה מאוד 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 טובה. אופציה שלישית זה להכניס משקיעה. כלומר להגיד מישהו שלא מהתחום, אבל יש לו כסף, להגיד בוא תיכנס לעסק, תשקיע בי כסף כנגד אחוזים מהמנויות, כי אתה מקבל כריבית, כהשקעה, אתה מקבל דיווידנד בסוף שנה, להגיע לסוג של הסדר כזה. זה אופציה שהיא מקובלת מאוד בעולמות שלנו, יש לא מעט סלרים שאני מכיר שעשו את הדבר הזה, שהוא משקיע בעצם, אני קורא לו משקיע טיפש, שמכניס את הכסף, לא אכפת לו כלום, זה כמו משקיע נדלן, הכסף אצלך, תעשי איתו מה שאתה רוצה, תן לי בסוף שנה דיווידנדים, אני שותף באחוזים של העסק הזה, והכל טוב ויפה. האופציה הטיפה יותר חכמה לדבר הזה, זה להכניס שותף. כלומר, להכניס שותף פעיל לעסק. מישהו שמשלים אותנו. עכשיו, בשותפות, חשוב גם לפתוח סוגריים, להגיד ששותפות טובה, זה שותפות שבה אחד ועוד אחד שווים שלוש. כי במידה ואחד ועוד אחד שווים שניים, לא עשינו בזה כלום. אתם צריכים לבחור שותף שמשלים אתכם.
שותף שיודע לעשות דברים שאתם לא טובים בהם, פחות טובים בהם, לא רוצים להתעסק בהם. כלומר, אם אתם טובים בכסף, או טובים בהזמנות, טובים בתכנון מלאי, טובים בהזמנת סחורה, תתמקדו בזה, ושהשותף ינהל את הפעילות השוטפת, את ה-PPC, או ההפך. כלומר, לבצע באמת חלוקה שוטפת של הדברים, והשותף הזה כמובן מביא איתו גם כסף, שיעזור לכם להגדיל את הפעילות. והאופציה האחרונה, זה בעצם אופציית המימון. אפליקציות מימון אני קורא להם. יש בה, רק בשנה האחרונה קמו המון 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 גופי מימון שמתמחים בפעילויות אמזון. מתמחים לתת כסף בפעילויות אמזון. רוב החברות האלה זה חברות אמריקאיות שעובדות אך ורק עם חברות אמריקאיות, של מי שיש LLC, אני בטוח שהוא מכיר אותה. אחת החברות האלה אגב זאת אמזון בעצמה, שנותנת כסף, יש לה תוכנית שנקראת אמזון לנדינג, שבה היא בעצם נותנת לכם כסף כדי להגדיל את הפעילות. ביות אגב לא רעות בכלל, אבל יש עוד המון חברות מעבר לזה, כמו אלטה של איליום, ויש גם איזו חברה של יארדליין של טרסיו, יש המון המון כסף, שהוא כסף חכם, זאת אפליקציות שבעצם מתחברות לחשבון אמזון, יודעות לקרוא את השוק, ואומרות אוקיי, אתה מוכר ב-$100,000, השוק הזה יכול להתפתח, אנחנו מוכנים לתת לך $50,000, $70,000, כך. תגדיל את הפעילות בריבית שהיא נעה בין 5% ל-25%, אבל אישה מקיימת, ויש גם חברות ישראליות שעושות את זה, כמו 8Fig, שאותה אני מלווה, שיודעת לתת גם לחברות ישראליות, גם לעסקים ישראלים, ויש גם את Incredibles, שהייתה בלייב פה לפני כמה חודשים, שגם היא חברה ישראלית די חדשה, שיודעת לממן פעילויות אמזון, ואני מאמין שככל שיעבור הזמן ייכנסו עוד ועוד קרנות השקעות ישראליות לעולם הזה, וידעו לתת את הדחיפה לפרייבט לייבלים ישראלים, אבל כרגע יש את שתי החברות האלה, את 8Fig ו-Incredibles, שיודעים לממן בצורה חכמה פעילויות פרייבט לייבל של עסקים ישראלים. ואילן, אני הבטחתי שיהיה קצר, נכון? אז... אני חייב להגיד לך שאני מאוד, מאוד נהנה, אתה יודע, יש לך את זה, יש לך את זה בהסבר, ויש לך משהו מרגיע, בוא נגיד שהגעתי ללייב הזה פחות רגוע, עכשיו אני רגוע, איך להביא כסף, לך לקחת הלוואות מקופת גמל, לעשות... פשוט מאוד, קח כסף, קח כסף תגדיל. I'm going to make it, until I make it, זהו, אני פה לגמרי. כן, אנחנו בדיוק בזמנים, יש לנו עוד רבע שעה, יש לך עוד כמה דברים לעבור אליהם, עוד קצת שאלות שנשאלו פה, ונפתח לדיון לעוד שאלות נוספות. אז אני חוזר רגע לנקודה שאיתה התחלתי את המצגת, ואני אומר, אנחנו נמצאים כרגע בנקודת זמן מאוד מאוד קריטית, מאוד מאוד חשובה, שדורשת מאיתנו להסתכל אחרת על הדברים, להתחיל להבין שהעסק שלנו זה עסק, כל דבר בעניין זאת חברה עם מלאי, ואם אנחנו רוצים לעשות סקייל, לפני שהשוק הזה מלא באגריגטורים, אגריגטורים זה חברות שרוכשות המון המון חברות קטנות, טרסיו יש להם היום מעל 100 חשבונות אמזון, שאותם הם מנהלים, ושטרסיו מנהלת היום פעילות באמזון, ואם אחד המתחרים שלכם נרכש על ידי טרסיו, אתם צריכים להתחיל לחשוש, כי הם מתפוצצים, הם מורידים חיר, הם מתפוצצים על PPC, הם עושים פרסום פייסבוק, הם עושים הכל כדי לנפח יותר את המחזור. וככל שיותר, השוק הזה יותר יגדל, ויכנסו יותר אגריגטורים, ויקנו יותר חברות כאלה, אז השוק יהיה מאוד מאוד תחרותי, ואני מניח שרובכם כבר רואים בחצי שנה האחרונה, את הבידים ב-PPC שלהם עולים, בין 1.5 ל-2 דולר, 2.5, יש פה שווקים שאני רואה השבוע, רק בשיחת ייעוץ עם איזה אחד התלמידים שאני מלווה אותו כבר תקופה, שהביד שלו זינק ל-8 דולר, המוצר נמכר ב-20 דולר, והביד לקליק הוא 8 דולר, שזה פסיכי לגמרי, והדבר הזה רק ימשיך לעלות. ולכן אנחנו צריכים, מה שנקרא, בדיוק כמו הפיל הזה, לתת גז, ולהתחיל להבין שאנחנו צריכים לנפח את הפעילות שלנו בצורה טובה, גם כדי, בצורה נכונה, גם כדי להרוויח יותר ברמה החודשית, כדי ליהנות יותר מהרווח, מהנכס הזה שבנינו, אבל גם כדי להתחיל לנפח את המחזור ולהגדיל אותו לטובת אקזיט עתידי, בעוד שנה, בעוד שנה וחצי, בעוד שנתיים מהיום, כי התקופה הקרובה הולכת להיות מאוד קריטית. ולכן החלטתי שאני רוצה להגריל 3 שיחות ייעוץ של חצי שעה במתנה, לדבר על מה שאתם רוצים, פניתי לדבר על החסה בשטחים,
אבל בעיקר אתם רוצים לדבר באמת על על איך אנחנו בעצם מגדילים את הפעילות שלכם בצורה יותר אינטנסיבית, ובחצי שעה אפשר לעשות המון המון דברים כדי לראות איך אנחנו באמת מתפוצצים. כל עסק, גם אם אתם מוכרים ב$30,000 בשנה, אתם יכולים לקפוץ ל$100,000 כבר השנה ב-2021, אבל הגרלות כאלה לא נותנות סתם, לא מגיעות מהשמיים, ואנחנו צריכים לעשות משהו, ולכן שלושת הזוכים שיקבלו את השעות ייעוד של חצי שעה, יצטרכו לענות על שאלה אחת, ושלושת הראשונים שיעשו את זה, יקבלו. יגאל, אתה על התגובות? אני על התגובות, כן. אז השאלה היא, מהי השיא העולמי בקפיצה לרוחק לגברים? מהשקופית השנייה של המצגת. איזה קלוז'ר יפה עשית על המצגת הזאת. איזה קלוז'ר יפה עשית על המצגת הזאת. האמת שאני לא זוכר את המספר. אני לא זוכר את המספר, אתה מוזמן... אתה גם ככה... בוא נראה. יש כאלה שיקפצו לגוגל לחפש את זה. ברור, זה מה שאני הייתי עושה. יש לי אצבעות מאוד מהירות על המקלדת. יאללה, מהר גוגל, קופי פסט, נגמר הסיפור. קונטרול סטיק, קונטרול. טוב, אני לא רואה את התגובות, אז תשתף אותי. לא, אנחנו בדילי של כמה שניות, אז תכף זה יתחיל להגיע. ואתה יודע, עד שגוגל מוצא, ועד שאנשים עושים קונטרול סי, קונטרול וי. בוא נראה. תכף זה יקרה. אני בינתיים אקריא לך את התגובות. שאלי, תודה, קודם כל כותבת מוריה כהן, עשית לי הרבה שכל. לא רק למוריה, אני מרגיש גם, אתה יודע, שבאמת, השקט שהיה פה בלייב והכמות צופים, העידו על זה גם. קורין כותבת, קורין אלישה, עוד אחת מהאדמיניות בקבוצה שלנו, אין צורך להיות חברה על מנת לקבל מימון. כותבת שאין צורך להיות חברה על מנת לקבל מימון, זה מה שהיא אומרת. לא, אמרתי חברה, התכוונתי לחברה אמריקאית, שיש המון המון אפליקציות של אמזון, שדורשות אך ורק חברה אמריקאית, אישות אמריקאית, כדי לקבל מימון, אמזון לנדינג, אלטה. יש סיכוי שהצ'אט שלי לא עובד? נו, הצ'אט שלי לא עבד. אחי, תקשיב, זה היה פה תרללת. אני לא יודע למה... הצ'אט שלי פשוט תקוע לפני כמה דקות, ואני לא מצליח. טוב, בוא... נו, מדהים. אז בעיה, אני לא יכול לראות. הצופה חני דואר שפר. מה קודם כל התשובה? כי אני רואה פה המון תשובות. התשובה היא 8.95. 8 מטר ו-95. אז אני רואה שהבן אדם, פשוט לא כתוב לי השם, לא יודע מה זה התקלה הזאת, אבל הבן אדם השלישי, שכתב, כאילו הייתה תגובה רשמה של 8.36, ואז מישהו כתב אני, ואז 8.95. אני לא יודע מי זה, תכף חנית תבדוק. חנית את פה? טוב, כנראה שהיא לא פה. אז אנחנו תכף נבדוק את זה. תכף נגיד לכם... תתנו לי אחר כך סיכום של שלושה, ונשלח להם... או שאתם פשוט בעצמכם ככה מוזמנים לכתוב לי מי הבן אדם הראשון שכתב 8.95, כי אני פשוט לא מצליח לראות את זה משום מה. תקלה מאוד מוזרה. נראה את זה אחר כך. באמת מאוד פשוט ללכת אחר כך לפייסבוק ולראות שם את התגובות. פשוט רציתי להכריז עכשיו על הזוכה המאושר, ולכת בדרמה קצת ועניינים. שלושה זוכים, נכון, וואו. טוב, בסדר, תכף אנחנו נסתכל על זה, אני מסתכל על זה עכשיו ואני רואה שיש עוד המון שאלות שדילגתי עליהן, בגלל שהצ'אט שלי לא היה כל כך מעודכן, אני לא כל כך רואה את השמות אבל אני אקפיץ את השאלות על המסך, אוקיי? אז לבטל את המצגת, לבטל. זהו, סיימנו? כן, יש פה עוד שקופית תנק יו אם אתה רוצה. תנק יו, בטח. היא גם חשובה. צריכים להגיד לך תודה על הזמן שלך ועל המצגת שבנית ועל... ועל זה שהסכלנו היום על קצת על קרציות ועל הגובה שהן יודעות לקפוץ פי 120 אמרנו, נכון? פי 160, יגאל, אתה לא חד, אתה לא חד. אני לא חד, לא חד היום. טוב, בוא נוריד את המצגת. חשבתי שזאת תהיה השאלה בסוף. בכל מקרה, ככה, שאל מישהו ב-924, שזה די מזמן, האם המכפיל משתנה בין קטגוריה לקטגוריה? זאת אומרת, המכפיל של הערכת שווי חנות באמזון. לא, המכפיל משתנה בהתאם לפוטנציאל. מה זה? קטגוריה זה לא, המכפיל זה פרמטר של פוטנציאל. כלומר, מיצוי שוק. אם המוצר שלכם הוא, בוא נגיד, ערכת יצירה לסליים, סביר להניח שהמכפיל שלכם יהיה יחסית נמוך, כי אנחנו נמצאים במגמת ירידה בשוק הזה. אבל אם אתם נמצאים בתחום אחר שהוא במגמה יציבה או תמיכה, אז המכפיל בעלייה.
אוקיי, מצוין, שאלה הבאה, שוב של פייסבוק יוזר, כמו שאתם רואים על המסך, אני לא מצליח לראות את השמות, איך אפשר להגיע על כל הסיטונאים והחנויות ריטל? זאת אומרת, אמרת שאחת האפשרויות להתרחב זה ללכת לעולם, לעולמות הריטל, אז האם יש לך איזושהי ממלצות, משהו בקטנה, איך להתרחב אז, ולהגיע אז לו? בוא, אני אשתף את הבן אדם שאני עובד איתו, אבל אני מוכן להרים לו ככה בכיף, כי הוא אחלה בחור, ואני חושב שהוא מקצוען ברמה מאוד גבוהה, וזה תלאור אופר. לקחתי את הקורס שלו, איך אני מרים לו, יאללה, תמיד אני צריך לקחת ממנו אחוזים, אבל לקחתי את הקורס שלו, של הריטייל, והחלטתי, אני נכנס בזה ברבק, והוא באמת גם מסייע שם ועוזר, ומשם עשיתי את הקפיצה. אוקיי, ומי זה? תלאור אופר. אתה לא רופר, אוקיי, אתה לא, זה הבן אדם שאני אמרתי, אוקיי, אני אוסיף גם מעבר לזה שעשינו פה לייב עם תלאור אופר, בדיוק. וכל הנושא הזה, אז אתם מוזמנים לפנות אליו בפרטי, הוא עונה לכולם, תגידו לו, איגל ואלי שלחו אתכם. זה תמיד, זה אחד הלייבים הכי מצחיקים שעלינו פה, כי התקשורת אצלו בבית פשוט נעלמה, והבן אדם באמצע החורף הגיע בשבע דקות מהבית שלו, מהבית שלו בתל אביב לבית שלי בגבעתיים על אופנוע, ועשינו את הלייב פה ביחד. זה לייב מאוד משעשע, ממליץ לכם לראות אותו, הוא בדיוק מדבר על הנושא הזה. קורס מצוין, חובה לכל סלר מתחיל, זה דובר על הקורס שלך כמובן, אני מניח שזה לקורס החינמי ביודמי. איך מגיעים למשקיעים כאלה? עולם בפני עצמו, אתה רוצה לענות על זה? איך מגיעים למשקיעים? כל משקיע, תתחילו בסביבה הקרובה, תשאלו את החברים ואת המשפחה, אם מכירים אנשים עם כסף שרוצים להשקיע, תתפלו לגלות שכל אחד יש לפחות במעגל הקרוב שלו. אני חושב שהדבר הוא מאוד פשוט, כשהעסק טוב, כשהמספרים הם טובים, המשקיעים יהיו כבר באזור שלכם. תתפרסמו, תדברו, אפילו פוסט בפייסבוק, מוכר את החנות שלי, או מחפש משקיע ו... יביא לכם לא מעט אנשים שיגששו וחלקם יהיו גם רציניים. האם חייב להיות חברה כדי לקבל מימון? דיברנו על זה. לא חייבים להיות חברה כדי... ממש לא. לא. אין על אלי, זה דבר מאוד מאוד חשוב לשים על המסך ככה. אין על אלי. איזה שטויות. כן, וכותבת קוריני, לא ענתה לך שאין צורך להיות חברה, היא פשוט ענתה פה על השאלה הקודמת, שאין צורך להיות חברה על מנת לקבל מימון, וקוריני אלישה, היא רואת חשבון, היא מתעסקת בזה, אז אנחנו סומכים מאוד על תשובתיה בכל מה שכתוב למספרים, היא גם הייתה מאוד בהתלהבות בתחילת המצגת שלך, אני חייב להראות את זה. חזרנו לימי אוניברסיטה, איזה כיף, הייתה כל כך מבסוטה, כי תמיד אנחנו עושים לייבים על מספרים, אז הרוב האנשים נרדמים וסובלים אחרי זה, רק רואי חשבון אוהבים לדבר על מה שהם עושים. אז אני חייב לתת לך אנקדוטה, שאני החלטתי שאני רוצה להבין כסף, אני לפני שנתיים בדיוק, התחלתי לעבוד כמנהל תחום אי-קומרס בחברת אלקטרה, אמזון נכנסה לישראל, וקראו לי לדגל לבוא ולנהל את הפעילות של אלקטרה בישראל, אמרתי, יא, אני אוהב לצאת מאזור הנוחות, בוא נהיה שכירים, בכיף. נכון. וככל שנכנסתי לשם יותר, ואלקטרה זה חברה, זה נושאת מטוסים, וכל דבר שם זה ישיבות, וכספים, והחשב הכללי, ורואי חשבון, ופה, ומנהל כספים, וזה חברה ציבורית, אז הכל כבר כפול ומכופל, והייתי מבלה שעות, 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 בחדרים של הכלכלנים, ושל החשבים, ושל המנהלי כספים, והבנתי באמת כסף, זאת אומרת, יצאתי משם עם לא ידע, בוא, אני לא רואה חשבון עדיין, אבל עשיתי במהלך התהליך הזה, תואר שני במנהל עסקים בערך, על איך עושים כסף, ואיך מבינים כסף, ואיך ממנפים כסף לטובתנו. ולכן, כשסיימתי את הפעילות באלקטרה, אמרתי, אוקיי, בוא ניקח את הדבר הזה, נשליך אותו לפעילות הקטנה שלי, של הפרייבט לייבל, שאנחנו לא עדיין ב-4 מיליארד של אלקטרה, ובוא נראה איך הופכים את זה לפעילות שהיא הרבה הרבה יותר אינטנסיבית. כן, אין ספק שהפעילות שלך באלקטרה זה היה, המשפט של האוניברסיטה של החיים, זה בהחלט על מה ש... על כל התקופה הזאת, בעיקר עם כל הרעש שאמזון עשתה עם הכניסה לישראל, ובסוף הרוליד ארבר, אבל בסוף זה עוד קורה, ראיתי סימנים שאמזון מתחילה קצת לחזור ולחשוב על משלוחים במחירים מוזלים או אפילו בחינם בעתיד, אנחנו מחכים לזה. טוב, מה אנחנו עוד רואים פה? שואל מישהו, כמה זמן השוק יהיה שוק של מוכרים? כמה זמן השוק יהיה שוק של מוכרים? אם מישהו היה יודע את זה, אז הכל היה יותר פשוט. אם היו אומרים לי שזה עוד שנה, עוד שנתיים, עוד שלוש שנים,
אף אחד לא יודע באמת את הדבר הזה, אבל מה שיודעים זה שהשוק הזה כרגע מתמלא בהמון אגריגטורים כאלה שקונים ורוכשים חברות, אין לדעת לאן זה עוד יגיע. רוב המתחרים שלי הם סינים, יש מצב למכור להם את החנות? תתפלו, אבל הסינים כמעט לא קונים חנויות. כלומר, אין חברות סיניות שעושות הרכישות האלה, הם לא צריכים. השיטה של הסינים זה להגיד שהם רוצים להיכנס לשוק, הם נכנסים לשוק מסוים ומתאבדים עליו. נביאים 10,000 יחידות לארצות הברית, מוכרים אותם מתחת למחיר העלות בפרסומים פסיכיים לגמרי. מניפולציות על התקנון, בלי לראות בעיניים, כל מניפולציה. זה לא רואים בעיניים. ולפעמים אני גם לא מבין למה זה עובד להם, למה לא סוגרים אותם. אני פשוט לא, לפעמים יש דברים שקטונתי עם כל הניסיון שלי וכל השנים. אז אבל שים בצד רגע, שים בצד רגע את הקטעים המלוכלכים. אוקיי, נגיד ומצאת הסיני שעובד לפי הספר של אמזון. הדרך שהם חושבים, אפשר לשאול את מאיר סימחי, שהוא עובד עם השוק הסיני כבר תקופה מאוד מאוד אינטנסיבית, ואת חן סבן, הסינים חושבים בצורה אחרת. מפעל סיני של סכיני שף נכנס לאמזון, אומר בוא נקים מותג חדש עכשיו של סכיני שף באמזון, הוא מביא קודם כל ליין של 20 מוצרים שונים, מכל מוצר הוא מביא 5,000-6,000 יחידות, הוא מוכר אותם במחירי כלום ושום דבר, משקיע ב-PPC, עשרות אלפי דולרים בחודש על כל מוצר ומוצר, כלומר, טכנית, מוציא מהכיס כל חודש, הוא לא מרוויח אחרי, הוא מוציא מהכיס כל חודש בחצי שנה הראשונה, עשרות אלפי דולרים, ואחרי חצי שנה, יש לו 20 ליסטים, עם 1,000 סקירות כל אחד מהם, מתחילים להרגיש את הרווחיות, ואז הם מנפחים. זאת אומרת, הם נכנסים ועושים דיניים. אבל זאת האמזון האמיתית היום, אלי. בדיוק. זאת האמזון האמיתית היום, אין מה לעשות. זאת אומרת, מי שחושב שמעמלה הראשון, בטוח לא, אבל לפעמים אפילו מעמלה השני, הוא יוכל להתחיל להרוויח כסף, לקחת אותו הביתה ולהתחיל לנות כבר מהמרגריטות בחופים של קופה קבנה, או איפה שזה לא יהיה, זה לא עובד ככה. אנחנו, את השנה הראשונה שלנו בעסק, קודם כל בדרך כלל מוציאים כסף, דבר שני, אנחנו בונים תשתיות, תשתיות שיעבדו לנו בעתיד. אז זאת האמזון של 2021, מה לעשות שאנחנו התחלנו ב-2016, עשיתי מוצר בפוטושופ בעצמי, בלי נותני שירות, וכתבתי תוכן עם איזשהו מישהו שמבין אנגלית קצת יותר טוב ממני, והכי מכרתי, וזה עבד, וזה פשוט עבד, היום זה כבר לא יכול לקרות. זהו, טוב, אז מישהו כותב פה, טוב, בוא נראה, אני יכול לסנכרן פה כבר עם הצ'אט. אז שרון אבן כותבת, יו יו יו, שרון אבן הצטרפה אלינו, מודי כותב, מכור לפודקאסטים שלך אלי ונטורה, זריקת מוטיבציה, תודה, שרון אבן מפרגנת על הזקן, כפרה, תודה שאת, לא רק שאת באה להביא ידע מקצועי, שאת גם יודעת לפרגן ולתת חיוך לאנשים פה, התכוונה אליי. התכוונה אליך, כן. פחות, אוקיי. ככה. כותבת איריס צרפתי, אמרת שצריך ליזום מחירות על מנת להכתיב לאלגוריתם של אמזון כמות מחירות גדולה, חוץ מקופונים וחלוקות, איזה עוד כלים חוקיים בסוגריים אתה מציע חוקיים? והאם זה קשור גם להגדלת הריוויוז באופן ישיר, והיום מסוכן לקנות ריוויוז? אני, שימו לב שלא דיברתי על ריוויוז אף פעם, כי אמזון בזכוכית מגדלת על הדבר הזה של הריוויוז, ואני לא ממליץ לאף אחד לקנות ריוויוז היום, אלא לעשות הכל באמת בצורה חוקית. ויש את הקופונים, ויש המון אתרים כמו ריבייט פעל וריבייט קי, וכל מיני בעלי קבוצות שעושים אחלה שירות של מחירות. שוב, מחירות, אל תדברו על סקירות, הסקירות יגיעו תוך כדי. אבל בדברים חוקיים, פרסום גוגל, פרסום פייסבוק, ויין לסקירות, אבל אם רוצים באמת לייצר קצב מחירות, יש דרך למשל בפייסבוק שאפשר לעשות קופון של פרומושנים עם 50-60% הנחה, כמה שאתם רוצים, קופון חד פעמי, ופייסבוק יודעת לחלק את הקופון החד פעמי הזה. זה פרסום שיכול לעלות 10 דולרים ביום, גג, ולהכניס 50-60 מחירות כל יום, ב-50-60-70% הנחה. הכי פשוט, הכי חוקי שיש, עובד. כן. אוקיי, מצוין. אולי מי שזכה איתך בחצי שעה הזאת יוכל גם לדבר איתך על אחד מהנושאים האלה. בכיף. אוקיי, וכותבת איריס, תודה על השחייה, איך זה מתקדם מפה לגבי הזוכים, זה אתם תפנו ל... בוא קודם כל נכריז על הזוכים, בסדר? בוא נכריז על הזוכים. בוא נכריז על הזוכים, כי קיבלתי כבר אינפורמציה,
יש לנו שתולה בקהל שכותבת, העונים הראשונים לשאלה שענו נכונה הם הילית שמיר, מודי בן אבו ואיריס צרפתי. הילית שמיר, מודי בן אבו ואיריס צרפתי, אתם מוזמנים לפנות לאלי ונטורה, עדיף מחר, ולכתוב לו איזושהי הודעה במסנג'ר. כן, שלחו לי במסנג'ר בפייסבוק, אפשר גם בוואטסאפ מחר, לשלושתם לדעתי כבר חברים שלי בוואטסאפ, בקורשים התפוצה, ואני אשלח לכם לינק לתיאום. בכיף, בכיף, בכיף. טוב, חברים, נראה לי שאנחנו מגיעים לסיום, עמדנו בזמנים בצורה מדויקת, איך אני אוהב לייבים כאלה שהם גם מדויקים מבחינת זמנים, גם מועילים, גם זמן רחב לשאלות, וגם קולגה שמאוד מאוד כיף לי להריח פה כל פעם מחדש, היה לייב מצוין. אלי, אתה נשאר בקבוצה, אתה כבר חלק מהאדמינים, אין לך לאן לברוח, תשאלו פה שאלות, אתם מוזמנים לפרסם פוסטים בנושא של הלייב הזה היום, ואנחנו כמובן נעלה תשובות בהקדם. ודבר שרציתי להגיד לכם, שאנחנו גם מעלים את הלייב כמובן לקבוצת היוטיוב, לערוץ היוטיוב שלנו, כמו את כל הלייבים, אז אם פספסתם משהו, לא ראיתם משהו, לא ראיתם את ההתחלה, אתם תמיד יכולים לחזור לשם ולראות ולפרגן לערוץ יוטיוב שלנו, להירשם שם כמנויים. טוב, אז יש לנו ממש מתקרב אלינו בצעדי ענק, היום המיוחל ביותר באמזון, יום המחירות החדש, אגב, אתה אלי, ככה, הערת את תשומת ליבנו, ואנחנו נתראה בלייב הבא, הלייב הבא לדעתי עוד שבועיים, שידבר ככה על הכנה לימי המחירות החזקים של אמזון. אני מקווה שתעשו אותו שבוע הבא, כי עוד שבועיים זה בדיוק יום אחרי הפריים דיי, אז כדאי שתעשו שבוע הבא. אז שאמזון הפעם, וזה ממש לא יפה מצדם, ממש לא תקין, בזוס לא התחשב בלוז, אתה יודע, בלוז שקובעת לנו חנית בתחילת כל חודש, אני לא יודע איך הוא עשה את זה, ואיך הוא החליט להסתבך איתה, אבל מה לעשות, אנחנו לא מתואמים, ואין לנו לייב אחר שאמור להיות על התהליך הזה, על התאריך הזה. אז עכשיו אנחנו במיטב מוחותינו עובדים מאחורי הקלעים, כדי לעשות את הכל בצורה מותאמת ונכונה, גם מבחינת זמנים, וגם מבחינת התכנים שאנחנו נעביר לכם, אבל אתם יודעים, אנחנו לא מאכזבים אתכם, אז בקרוב מאוד, עדכונים לגבי לייבים נוספים. זהו, אחלה חברים, אז אנחנו ניפגש, ואם לא נתראה עד אז, בהצלחה בפריים דיי לכולם. מעולה. יאללה אלי, תודה רבה על הזמן שלך, יאללה ביי, לילה טוב. ביי.